במפלגה שחרתה על דגלה את דגל החילוניות, בטח <עכשיו>, עכשיו, בתל אביב. האמת היא שביום כיפור הייתי במניין משפחתי בירושלים, והרגשתי כל כך טוב, חיבור, ואנשים מהרחוב נכנסו להתפלל, שמעו את קולות התפילה מהמניין בתוך הבית של משפחת אשתי, ויצא יום כיפור בתחושה מאוד מאוד קשה. אני מרגיש שמשהו השתנה בשנה האחרונה. כי הרי גם לפני שנה ושנתיים ושלוש התקיימו מניינים ברחוב, ברחובות, לא רק בחמש מאות בתי הכנסת של תל אביב, אלא ברחוב. ואף אחד לא מחה, ואף אחד לא חשב שזה לא איום. כי אף אחד לא הגביל את התפילה בהפרדה. אני חושב שתשעת החודשים האחרונים עשו נזק אדיר ליהדות, ובעיקר פגעו במה שאני מרגיש שייך אליו, כמו רוב הציונות הדתית האמיתית, לא המפלגה, וזה המרכז הדתי. אז הדתית. תראה, אני... אתה יודע, אנחנו ביום שאחרי, וכל אחד כזה מתעטף בצדקת דרכו. אני מאמינה שרובנו פה, לא יודע, 90 ומשהו אחוזים, לא אוהבים את מה שראינו, וגם ביש עתיד. גם התיר, אלו שגם... שמתנגדים אבל... לרפורמה. וכשאתה, וחלק וחלק וכשאתה שומע את לפיד. אז אתה יודע, אמר גדעון סער, אומר גדעון סער... תגובות מכוערות של נתניהו, בן גביר ולפיד. כן, גם אתה לפיד. כל אחד מהם ניסה להוסיף עוד קיסם. אז אתה יודע, אתם אה, מתגוללים על אה, נתניהו, אה, אולי בצדק, אבל מה לגבי לפיד? הוא יושב ראש האופוזיציה. אי אפשר לשים רגע בצד את ההתגוששות עכשיו גם בתל אביב, בין חולדאי לבין ברביבאי, כדי לאסוף עוד כמה קולות. אני לא רואה פה סימטריה. אני חושב שתשעת החודשים האחרונים... גרמו לציבור הדמוקרטי-ליברלי בישראל לחוש בתקופת שמד. אני אומר לחברי הדתיים והחרדים, יש בשפה הדתית, קוראים לזה ארכתא דמסני, העורקים הקטנים, שבזמן השמד עליהם, אפילו <אולי עליהם... אולי ליביתם את זה. אתה נלחם. אולי ליביתם את זה. אנחנו, וראש האופוזיציה בעיקר, עסוקים בתשעת החודשים האחרונים בקרב בלימה על הדמוקרטיה הליברלית הישראלית.